היי, שלום לכם, כאן יאיר בר-לב. בדקות הקרובות אני עומד לספר לכם למה בחרתי זיג'ה. אבל למי מכם שלא מכיר אותי, קודם כל קצת עליי, שמי יאיר בר-לב, אני בן 52, אבא לחמישה ילדים מדהימים. ב-20 שנה האחרונות אני עוסק באימון, אני עושה קואוצ'ינג, וב-14 שנה האחרונות אני רוקסטאר בתעשיית השיווק הרשתי. יצרתי הצלחות יוצאות דופן בקנה מידה עולמי, גם בארץ וגם בעולם. ובואו נראה למה, הנה, זו תמונה שלי, וכאן תוכלו לראות גם תמונה שלי באחת מרגעי השיא בחיי, באותו חודש, זה היה למיטב זיכרוני אוקטובר 2008, אז קיבלתי את הצ'ק הכי גדול שקיבלתי אי פעם בתעשיית השיווק הרשתי, אני עומד על הבמה, ובאותו חודש הרווחתי 73 אלף דולר, כן, זה לא מה שהרווחתי בדרך כלל, הממוצע החודשי שלי היה באותן שנים, 30-40 אלף דולר בחודש, אבל כן, זאת תעשיית השיווק הרשתי, זה גודלה, זאת צמתה. התעשייה הזאת עשתה אותי אדם יותר טוב, מאמן יותר טוב, אבא יותר טוב, אפשרה לי להגשים את החלומות שלי, אפשרה לי לקחת את המשפחה שלי, נסענו לחיות בדרום אמריקה על 3.5 שנים, טיילנו ועבדנו ועשינו עסקים, ובשנים האחרונות חיפשתי את הבית הבא שלי בתוך תעשיית השיווק הרשתי. אין ספק שזה היה מסע ארוך, עשיתי כל מיני טסטים, פגשתי כל מיני חברות, אפילו ניסיתי להקים חברה בעצמי עם כמה שותפים שלצערי כשלה, והמשכתי לחפש את הבית הבא שלי, כשידעתי שאני מחפש הפעם משהו שהולך להיות הסיבוב האחרון שלי בתעשייה. אמרתי, אני רוצה למצוא חברה שהולכת להישאר הרבה מאוד שנים. כן, שאני יכול לעשות הרבה מאוד כסף, לבנות ארגוני ענק, אבל שהדבר הזה יחזיק לא 5 שנים, אלא 50 שנה, אולי הרבה יותר. והנה זה אני כאן על הבמה, אני עומד עם המצלמה, מצלם את הקהל, כן, זה רגע היסטורי בחיי. אז בואו ניכנס אל תוך למה בחרתי זיג'ה, ובואו נתחיל לספר על זיג'ה. זיג'ה בעצם השיחה שלנו הולכת להתקיים בשלושה מישורים. אנחנו הולכים לדבר על עולם ההתפתחות האישית, אנחנו הולכים לדבר על עולם בריאות ואיכות החיים, ואנחנו הולכים לדבר על עולם העצמאות הכלכלית. כי כשאני מדבר על זיג'ה, אני בעצם מדבר על שלושת העולמות האלה ביחד, המקום שבו שלושת העולמות האלה מתחברים, ומהווים פלטפורמה ליצירה, התפתחות אישית, זה אומר להוציא מעצמנו את הטוב ביותר, לקחת אותנו לשיאים בתוך החיים שלנו, בריאות ואיכות חיים, כמובן שזה ברור לכולנו, לחיות באנרגיה גבוהה, חיות, חיוניות, לחיות בערנות, להיות בפוקוס בעוצמה על החיים, ועצמאות כלכלית זה להיות בלתי תלוי, באיזשהו בוס או בלקוחות או בתקופות או בעונות או במצבים כלכליים, במצויות כלכליות. כן, כששלושת אלה מתחברים נוצר אותו הקסם או זו ההזדמנות הגדולה שזיג'ה פותחת עבור כולנו. אז בואו נתחיל דווקא מבריאות ואיכות חיים, מה לעשות, בריאות זה הדבר הכי חשוב בחיים של כולנו, ובואו נתחיל מהצד הזה. מה המוצר של זיג'ה? מוצר של זיג'ה זה צמח שנקרא מורינגה מחונפת או מורינגה אוליפלורה. המורינגה אוליפלורה נקרא Miracle Tree of Life, כלומר זה צמח הניסים של החיים. המורינגה אוליפלורה גדלה למרגלות ההימלאיה בהודו, בצפון הודו, במקומות שהם גם מספיק קרים וגם לא מדי קרים, ובעצם שם בשטח הגידול שלה היא גודלת וצומחת, ואם תסתכלו עליה היא צמח מאוד מאוד יפה, היא מחונפת, אם תסתכלו העלים שלה נראים כמו כנפיים של פרפר, הפירות שלה נראים כמו סוג של שועית כזאת גדולה, ארוכה, מין תרמילים כאלה ארוכים, ומדובר, הקסם פה, המענס פה, שזה מדובר במזון על, כלומר סופר פוד. מה זה מזון על? מזון על זה אומר, הצמח הזה מכיל למעשה את כל מה שהגוף שלנו צריך. אפשר לחיות ממורינגה או לפלורה בלבד. כלומר, כל מה שאנחנו צריכים יש בתוך הצמח הזה. למה זה משמעותי? אנחנו חיים בתקופה שיש בה הרבה מאוד יתרונות, אבל אחד החסרונות של התקופה הזאת זה התזונה. התזונה שלנו נוראית, היא מיוצרת בתוך בתי חרושת, הרבה מאוד מזון קפוא, הרבה מאוד מזון תעשייתי, הרבה מאוד מזון מעובד. המזון התעשייתי לא מכיל מספיק ויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים שהגוף שלנו צריך, ואנחנו מרגישים את זה בכל תחומי החיים, בהשמנת יתר, בעייפות, בחוסר שעות שינה, בירידה בתשוקה המינית, בחולשה פיזית, בחולשה רגשית. הרבה מאוד אנשים נכנסים מתוך החולשה הזאת להרבה מאוד לדיכאונות, לאובדן, לחוויה של אובדן עוצמה פנימית שלהם.
באה מורינגה המכונפת ובעצם מהווה פתרון גורף להרבה מאוד דברים. למה? כי היא בעצם מספקת לגוף שלנו ויטמינים, מינרלים, אנזימים ואותם חומרים שהגוף שלנו צריך. בואו נראה מה יש בתוך הצמח המופלא הזה. יש 92 מינרלים שונים. ברזל, אבץ, נחושת, אלומיניום, ניקל, כל המינרלים או כל אותם חומרים שהגוף שלנו צריך. יש גם אנטי-אוקסידנטים. אנטי-אוקסידנטים זה אותם נוגדי חמצון. הגוף שלנו מותקף כל הזמן מרדיקלים חופשיים, גם מהשמש, מהאור, מהאוויר המזוהם, מהטלוויזיה, מהטלפון הסלולרי, מהמנורות הלד בבית. הגוף שלנו חוטף כל הזמן אותם רדיקלים חופשיים. הרדיקלים חופשיים מחלישים את כל תאי הגוף שלנו, מחלישים את המערכת החיסונית שלנו, גורמים לירידה בתפקוד המערכת החיסונית, מה שגורם להרבה מאוד עייפות, מחלות, חולשה. האנטי-אוקסידנטים למעשה בולמים את אותם רדיקלים חופשיים. הצמח הזה כולל בתוכו 46 אנטי-אוקסידנטים שונים. הוא כולל 36 מוצרים שהם אנטי-דלקתיים. אנטי-דלקתיים זה למעשה כאלה שהם משמידים חיידקים. הם כולל בתוכו 18 חומצות אמינו, אותם חומצות שחיוניות לתפקוד של כל מערכות הגוף שלנו למעשה. כן, קצת מינרלים, דוגמה, ברזל, זה כולל להיות פי 3 יותר מאשר שקדים, קלציום למשל, פי 4 יותר מאשר חלב, פרוטאינים, שמבונים את השרירים שלנו, יש פי 4 מאשר ביצים, ויטמין A, יש פי 4 יותר מאשר גזר, ויטמין C, תקשיבו טוב, פי 7 יותר מתפוז, אנחנו רגילים לשתות ויטמין C, אנחנו מרגישים לא טוב, ופי 7 יותר מאשר מתפוז, ויטמין E, יש פי 3 יותר מאשר בטרד, זה דוגמאות, אם תסתכלו על השקף הזה, זה שקף שהחברה הוציאה, אתם יכולים לראות שיש פה את אותם ויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים, יש פה אסנשל אויל, שמנים שהגוף שלנו זקוק להם, בכמות שהיא בלתי נתפסת, סופר פוד, מזון על, זה ממש כל מה שהגוף שלנו צריך מבחינת ויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים. ואז אתם שואלים את עצמכם את השאלה, אוקיי, אז מה עושים? אני אסע להודו, לצפון הודו, למרגלות ההימלאיה, ונתחיל לאכול מורינגה או לפלורה. לא, בשביל זה זיג'ה באה לעולם. זיג'ה באה לעולם, ובעצם יצרה ליין שלם של מוצרים שמבוססים על אותה מורינגה או לפלורה. מה שאתם יכולים לראות כאן בצד שמאל, זה המוצר בעיניי הדגל שלנו, זה תוסף תזונה שכל כולו בעצם זה אותה אבקה שעשויה גם מהעלים וגם מהפרי, אותה אבקה שכוללת בתוכה את כל אותם ויטמינים, מינרלים, חומצות אמינו, אנטי-אוקסידנטים שציינתי קודם, ובעצם כשאנחנו שותים את אותה אבקה, יש אותה בצורה של כדורים או בצורה של שייקים, יש כל מיני טעמים, הדבר הזה נותן לנו חיות, חיוניות, אנרגיה גבוהה, בעצם מאפשר לגוף שלנו לרפא את עצמו מכל מיני מחלות, אבל לא רק תוספי תזונה. זיג'ה יצרה ליין שלם של סקינקר. סקינקר זה מה שנקרא מוצרים לטיפוח האור. משחות שיניים וקרמים ומוצרי קוסמטיקה וכל מיני מוצרים שהכל בעצם מבוסס על אותה מורינגה מדהימה לטובת כולנו. עוד דבר מדהים שהחברה הזאת יצרה זה ליין של מוצרי הרזיה. הרזיה, מה לעשות? השמנה זה המחלה הגדולה של המאה ה-21, אנחנו משמינים כי אנחנו מרגישים מחסור בויטמינים מינרלים, הגוף שלנו אומר לנו, טוב, צפקו לי עוד אוכל, הוא כמובן האוכל שהוא מספק, הוא התעשייתי, הוא מכיל סוכרים ופחממות ריקות, ובעצם גורם לו הרבה מאוד השמנה, וזיג'ה יצרה איזשהו מוצר שבעצם מוצר מדהים להרזיה, לבקרת משקל, לירידה במשקל, שייקים, יש פה שייקרים מצוינים, והמוצרים האלה מאפשרים גם לכל הנושא של עיצוב הגוף, לספורטאים, לאטלטים, חבורה מדהימה של מוצרים, ויש פה ליין נוסף, כל הנושא של אסנשל אויל, כלומר שמנים ארומטיים, שמנים אתרים, הם שמנים שהמולקולה שלהם היא כל כך קטנה, שהם מסוגלים לחדור ישר דרך הריח, אל תוך המוח שלנו, ליצור שם הבדל, ליצור שם שינוי, ולעורר תשוקה ואנרגיה וחיות וחיוניות, חוויה של ניקיון, חוויה של עוצמה פנימית, הרבה מאוד. כלומר, אנחנו מדברים פה על 4 קווי מוצרים מדהימים, כשכולם או כמעט כולם מבוססים על אותה מורינגה או לפלורה, בתוספת אותם דברים, אותם גורמים שהחברה יצרה. דבר נוסף שחשוב לדעת, החברה שולטת בכל תהליך הייצור, מגידול הצמח, באותם שטחים, דרך העיבוד שלו ועד הלקוח הסופי.
אז כן, מדובר בסדרת על, תוספי תזונה, מוצרים לטיפוח העור, מוצרי בקרת משקל ושמנים אירומטיים, הכל תוצרת זיז'ה. תקשיבו, אני חושב שהדרך היחידה להבין מה העוצמה של המוצרים האלה וכמה הם טובים לנו, לבריאות שלנו, לגוף שלנו, זה פשוט להתנסות בהם. לכו תתנסו במוצרים, אתם פשוט לא תבינו. אני כשלקחתי פעם ראשונה את התוסף תזונה, הרגשתי שהאנרגיה שלי באותו רגע, בשעה שאחרי, בשעות שאחרי, עלתה חיות, אנרגיה גבוהה, תחושה של עוצמה פנימית, ומרגע זה הפכתי להיות גרופי של התוסף תזונה הזה. כן, כל יתר המוצרים מדברים אליי, אבל תוסף תזונה ממש, לי הוא גורם לעוף. אז זה בגדול בריאות ואיכות חיים. אנחנו יכולים לדבר על המוצרים עוד שעות רבות, ומי שמגיע לדרכות שלנו, לכנסים שלנו, בין עם הווירטואלים באינטרנט ובין עם הפיזיים, יש הרבה מאוד דיאטה וחומר על אותם מוצרים. ואני רוצה לעבור איתכם לחלק הבא, וזה הנושא של עצמאות כלכלית. רבים מאיתנו סובלים ממחסור כיס. מה לעשות שמחסור כיס זה אולי אחת המחלות הקשות של המאה ה-20. אם תזונה זה מחלה אחת קשה, מחלה אחרת קשה זה שחסר לנו כסף בכיס, מה שפוגע הרבה מאוד פעמים בביטחון העצמי, במערכות יחסים, בהגשמה שלנו, באיכות החיים שלנו, בהשקעה באנשים שאוהבים להיות, שאנחנו אוהבים, בילדים שלנו, באנשים שאנחנו יקרים לנו, ביכולת שלנו להסתובב בעולם, ברמת הרכב שאנחנו עושים בו, ברמת החופשות שאנחנו לוקחים. כלומר, הכל מושפע מהיכולת והמציאות הכלכלית שלנו. אני מזמין אתכם לפתוח רגע את העיניים ולשמוע על גישה אחרת בעולם של איך יוצרים עצמאות כלכלית. ולתעשייה הזאת קוראים תעשיית השיווק הרשתי. אני יכול להגיד לכם, תעשיית השיווק הרשתי שינתה את חיי ללא היכר. אני הצטרפתי אליה בפעם הראשונה לפני 14 שנה. התעשייה הזאת ללא ספק השתנתה בעשור האחרון, כשרשתות חברתיות נכנסו פנימה, והאינטרנט נכנס פנימה, והעולם הפך להיות כפר גלובלי אחד. אבל כבר אז, לפני 14 שנה, כשנכנסתי לתוך התעשייה הזאת, היא אפשרה לי ליצור תוצאות שלא דמיינתי שאפשריות. אז מה זה בכלל שיווק רשתי? תחשבו רשת צרכנים שמתרחבת בהתמדה. מה זה רשת צרכנים שמתרחבת בהתמדה? תחשבו על איזה מוצר שאתם קונים בשגרה בסופרמרקט, אתם נכנסים, לוקחים אותו מהמדף, הרבה פעמים החברות האלה כדי לשים אותו על המדף עולה להם הרבה מאוד כסף, הסופרמרקט גוזר את האחוזים שלו, יש לו את ההוצאות שלו, שכירות, יש לו עובדים, יש לו צוותים. פה אנחנו עובדים ללא כל אלה, אין בעולם השיווק הרשתי, אין, לא חנויות, לא סופרמרקטים, לא פרסום, לא יחסי ציבור, לא שכר ארנונה, שום דבר מהדברים האלה. אז איך זה עובד? מדובר ברשת צרכנים שמתרחבת. רשת צרכנים מפיצים, כלומר אני בעצמי צורך את המוצר וגם מספר עליו לחברים שלי, ובעצם אנשים קונים את המוצרים ישירות מהחברה, אני בעצמי לא מוכר מוצרים, ואנשים קונים ישירות מהחברה ואנחנו מתוגמלים על זה. במקום לשלם לרשתות השיווק הגדולות, אנחנו, החברה משלמת למפיצים. ומה היתרונות של הדבר הזה לנו, לקהל הרחב? אחד, מדובר בשוק צרכנים ומפיצים בלתי מוגבל. למה הכוונה בלתי מוגבל? אנחנו לא עובדים בשכונה שלנו או בעיר שלנו, ואפילו לא רק במדינה שלנו. אנחנו עובדים בכל העולם. זיג'ה פועלת בלמעלה מ-50 שווקים ברחבי העולם, והולכת ופותחת עוד ועוד שווקים, ולמעשה העולם הגדול הוא כפר גלובלי, ואני יכול לצרף בן אדם, אם צרפתי מישהו מתל אביב, ירושלים, פתח תקווה, באותה צורה אני יכול לצרף אותו במיאמי, הונג קונג איפה? תאילנד. כלומר, אנחנו יכולים לצרף אנשים בכל העולם. יש לנו היום לקוחות בטורקיה, בארצות הברית, בדרום אמריקה, באסיה, באפריקה, ברוסיה. שוק צרכנים ענק, בלתי מוגבל. העולם יש בו 8 מיליארד תושבים, למעלה מ2 מיליארד בני אדם מחוברים לרשתות חברתיות. כל העסק שלנו מבוסס על הרשתות החברתיות, על האינטרנט, על הפייסבוק, גוגל, אינסטגרם, וואטסאפ, תכף אני אסביר איך זה עובד, אבל מדובר בשוק ענק בלתי מוגבל, שכל יום נוספים אליו עוד מיליונים רבים של אנשים. היתרון השני זה שבעקבות זה שהשוק הוא בלתי מוגבל, יש אפשרות ליצור הכנסה שהיא בלתי מוגבלת. אפשר להרוויח בתעשייה הזאת עשרות ואפילו מאות אלפי דולרים בחודש. איך? תכף אני אסביר איך זה עובד, אבל הכנסה היא בלתי מוגבלת במהותה, והיתרון השני, יתרון שלישי בעצם, יש פה מערכת תמיכה והדרכה הדדית עולמית. למה? כי הדרך היחידה להצליח בשיווק רשתי זה לגרום למישהו אחר להצליח ולהרוויח, ולכן כל המערכת הדרכה הזאת, אני והצוות הישראלי פה שאיתי תומך בכם ובהצלחה שלכם, אבל לא רק, יש צוות בארצות הברית, יש צוות ברוסיה, צוות בקנדה, יש צוות שלם של אנשים שאכפת להם ההצלחה שלכם האישית. למה? כי הצלחה שלכם זה הצלחה של כולנו.
וכמובן שאנחנו מדברים על מערכת עולמית שמאפשרת לנו בעצם ליצור תוצאות בקנה מידה בינלאומי, ואנחנו בונים למעשה מנגנון שמניב הכנסה פסיבית, מה שנקרא, לאורך שנים. זה לא מתחיל פסיבי, כן? אנחנו צריכים לעבוד בשנה, שנתיים הראשונות, צריך להשקיע, צריך לשבת בבית, על האינטרנט, לפחות, לא לפחות, בערך שעתיים או שלוש שעות כל יום, ולבנות את אותו שוק צרכנים שמתרחב בהתמדה. אבל בעצם ברגע שבן אדם נכנס והרשת מתחילה לגדול, אנחנו בעצם יכולים ליהנות מהכנסה לשארית ימינו מבלי שאנחנו צריכים להשקיע. כלומר, תחשבו על זה, עובדים חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, והמערכת הזאת ממשיכה להניב כסף כל החיים. אז זה יתרונות השיווק הרשתי, בואו נסתכל על איך זיג'ה בתוך הסיפור הזה. למה זה לא עובר לי לשקופית הבאה? עוד חצי דקה, בואו נראה. אז הדבר הראשון, אני הולך לדבר איתכם על תוכנית התגמול של זיג'ה, איך עושים את זה ואיך מרוויחים כסף. מה לעשות, כמו כל דבר בחיים, הצעד הראשון הוא להיכנס פנימה. אם אנחנו יושבים ביציע, אי אפשר להשפיע, או לפחות אי אפשר להבקיע גולים בתוך המגרש, אז אם אנחנו רוצים להבקיע גולים, אנחנו רוצים להיות חלק מהשחקנים במגרש, אנחנו צריכים להיכנס פנימה. מה זה אומר להיכנס פנימה? ברגע שהפעלתם למעשה, לחצתם בבק אופיס, באתר של זיג'ה, על זה שאתם רוצים להצטרף, המערכת שואלת אתכם האם אתם רוצים להיות מפיץ או לקוח. אנשים שואלים אותי, יאיר, תגיד מה ההבדל בין מפיץ ללקוח, זה מאוד פשוט, לקוח צורך מוצרים, מוציא עליהם כסף ונהנה ממוצרים איכותיים. מפיץ גם יכול להרוויח חמלות, ולכן אם בא לכם להרוויח עוד כסף בתוך החיים שלכם, כן, הצטרפו כמפיצים. השלב הבא, ברגע שהצטרפתם, אז הצעד הבא זה לבחור את חבילת ההצטרפות שלכם. בואו נראה מה זה חבילות הצטרפות כמפיץ. יש לנו למעשה שתי חבילות הצטרפות. חבילה הראשונה זה מפיץ גולד. גולד זהב. זה בא עם 500 נקודות וזה עולה $720. החבילה השנייה זה מפיץ דיימונד שהיא שווה 1000 נקודות ועולה $1,520. אני יכול להגיד לכם, אם אתם מתכוונים לעשות את העסק הזה ברצינות, וזה בעיניי הדרך היחידה לעשות עסקים, לעשות אותם ברצינות, אז תצרפו כמובן בחבילת הדיימונד. לי חשוב לתת לכם את שתי האפשרויות, לקחת בחשבון שכן, לפעמים יש בני אדם שלא יכולים להרשות לעצמם, אבל $1,520 יוצא בערך בשקלים כ-6,000 שקל. אתם מקבלים תמורת זה כמובן ערכת מוצרים ענקית, ודבר נוסף שחשוב לדעת זה שכדי להרוויח כסף, אתם צריכים להיות אקטיב במערכת. מה זה אומר להיות אקטיב? אתם צריכים לקנות בכל חודש קנייה חודשית קבועה, החל מהחודש השני. כלומר, אם נניח הצטרפתם היום, אנחנו עכשיו בדצמבר, הצטרפתם במהלך דצמבר, אז בינואר אתם צריכים לעשות את הקנייה הבאה שלכם. יש שתי אפשרויות של קנייה חוזרת, אפשרות א', שימו לב, תזכרו 40 נקודות, שזה בערך $60, ואפשרות ב' זה 75 נקודות, שזה $120. מה ההבדל בין אפשרות א' לאפשרות ב', מיד אני אסביר. אבל לפני כן, שימו לב שעל הסכומים האלה, יש תוספת של משלוח, המוצרים האלה כרגע, החברה עדיין לא פתוחה פורמלית בישראל, לכן אנחנו מקבלים אותה, אנחנו בחרנו שוק יחסית נוח בפולין, משם המשלח שולח את זה לישראל, אנחנו צריכים לשלם לו עוד משהו על עמלת השילוח, ועוד משהו למיסים, אבל אלו חבילות ההצטרפות שלנו. ככה מתחילים, בעצם מקימים את העסק שלכם בזיג'ה. אני רוצה להגיד לכם משהו על הדבר הזה. מישהו אמר לי, אחד שישבתי עם חבר וסיפרתי לו על זה, והוא אומר, תקשיב, 6,000 שקל זה הרבה כסף. אז אם המחשבה הזאת עוברת לכם בראש, 6,000 שקל זה הרבה כסף, אני מסכים איתכם, 6,000 שקל זה הרבה כסף, בחיים כהוצאה זה הרבה כסף. אבל אם אתם חושבים על זה, כהקמה של עסק בינלאומי, מניב, שיכול להניב לכם סכומי עתק, 6,000 שקל זה לא כסף. זה חינם. אז במיוחד כשאתם מקבלים לטובת העניין הזה, הרבה מאוד מוצרים. אחר כך הוצאה חודשית קבועה
של בערך 120 דולר, נגיד עוד איזה 500-600 שקל בחודש, גם זה לא כסף. יש לי עוד עסקים בחיים, ובעסקים האחרים שלי אני לא מכיר עסק אחד שההוצאה, הקמה שלו עלתה 6,000 שקל ועוד 500 שקל לחודש. והעסק הזה מניב הרבה יותר ולהרבה מאוד שנים, אז אין ספק שההשקעה, אם אנחנו מסתכלים על זה כעסק, היא השקעה שהיא הכי לגיטימית שרק אפשר. איך מרוויחים מזה כסף? יש בזיג'ה 5 סוגי עמלות, אני תכף אעבור איתכם עליהם. הראשונה נקראת עמלת התחלה מהירה, זה אותו כסף לא גדול של מאות דולרים שמרוויחים מיד בהתחלה כשיוצאים לדרך. יש עמלת זכאות, שזה עמלה שבעצם משולמת לאלו מאיתנו שזזים מהר יותר ומחויבים יותר ומשקיעים יותר, אז כמובן זזים מהר יותר, אז יש את העמלה הזו. יש עמלת צוות שהיא בעיניי נס בלתי נתפס בתעשייה הזאת, כי אפשר לייצר מצב שמהר מאוד אתה מרוויח כסף בלי כמעט לעשות כלום, אני מדבר תוך שבוע, חודשים של עבודה. יש עמלה לקוחות חוזרים, כן, החברה רוצה שתביאו לקוחות, תגרמו להם להמשיך ולקנות. יש עמלת מנהיגות, כשאתם עולים בדרגות, יש דרגות בזיג'ה, אתם עולים בדרגות, יש הרבה מאוד כסף שמחולק לדרגות העל. אז בואו נתחיל מההתחלה, נתחיל מעמלת המנהיגות, איך היא עובדת. העמלה הראשונה, לא עמלת המנהיגות, העמלת ה-Fast Start, העמלה על צירוף לקוח או מפיץ חדש, עובדת בצורה כזאת. צירפתם, הנה יש לכם פה, תסתכלו טוב, יש פה עוד שתי החבילות, יש את המפיץ גולד ויש את המפיץ דיימונד. אמרנו שכל אחד מהם יש שווי בנקודות, אחד שווה 500 נקודות ואחד שווה 1000 נקודות. יש גם מחיר, יש אחד שווה 720 דולר והשני שווה 1500 דולר. בוא נסתכל על העמלות. העמלה יכולה להיות, העמלה שאתם מקבלים על צירוף של גולד או דיימונד, יכולה להיות או 15% או 25%. מה אתם מעדיפים? 15% או 25%? ברור ש-25% כולנו מעדיפים, וזה בדיוק הסיבה להבדל. כי מי שנמצא על PV, כלומר על קנייה חודשית של 40 נקודות, שזה בערך אותם 60 דולר, מקבל 15% עמלה כשהוא מפיץ חדש. מי שנמצא על 75 נקודות, על אותם 120 דולר, מקבל 25% עמלה. כלומר, בואו נסתכל מה זה 25%, למה אני מניח שכולכם מספיק אינטליגנטים לקחת את ה-75 PV, אז 25% זה אומר שאם צירפתם גולד, קיבלתם 125 דולר, ואם צירפתם דיימונד, אז קיבלתם 250 דולר. 250 דולר, אם צירפתם דיימונד, אחלה מספר, אבל זו רק ההתחלה, התחלה מהירה. העמלה הבאה שאני רוצה לדבר איתכם עליה נקראת עמלת GQ. GQ זה Get Qualified Bonus, עמלה לזכאות. מה זה אומר? זה אומר ככה, זה אתם ואתם מצרפים שתי אנשים. לא משנה באיזה רגל, ימין או שמאל, פה תכף אני אסתכנס אל תוך סוגיית הרגליים, אבל צירפתם שני אנשים. ברגע שצירפתם שני אנשים, באותו שבוע קיבלתם על זה עמלה. שימו לב, אם צירפתם גולד, שני גולדים, קיבלתם 200 דולר. אם צירפתם שני דיימונדים, שימו לב, קיבלתם 400 דולר נוספים. 400 דולר נוספים. סתם רק לצורך הדוגמה, צירפתם באותו שבוע שני דיימונדים, קיבלתם 250 על כל אחד מהם, זה 500 דולר, ועוד 400 זה ה-Get Qualified, קיבלתם 900 דולר, זה שצירפתם שני דיימונדים. והרבה פעמים אנשים שואלים, תגיד, אם אני מצרף גולד אחד ודיימונד אחד, מה קורה? אז הנה, זו הדוגמה, עם גולד אחד ודיימונד אחד, תמשיכו לקבל רק את ה-200 דולר. כמה זוגות כאלה מותר לצרף? אז מותר לצרף עד 5 זוגות בשבוע, כלומר עד 10 אנשים שצרפתם באותו שבוע, זה הרבה מאוד כסף, בכל שבוע עוד 400 דולר על כל זוג, מלא כסף. אבל גם זה רק ההתחלה. העמלה הבאה שאני אדבר איתכם עליה נקראת עמלת נפח קבוצתי. שימו לב, כאן כבר מדובר על כסף הרבה יותר גדול, וכאן כבר אנחנו מתחילים להכיר את האלמנט הזה של ההכנסה הפסיבית. העמלה הזו משולמת, שימו לב, על שיעור של 10% או 15% מסך הנקודות ברגל הקטנה. כן, אני יודע שלחלק מכם זה נשמע סיני, תכף אני אתן דוגמה ותראו איך הכל מסתדר. אבל רגע, לפני כן, שימו לב, אם הצטרפתם בדרגת גול, תקבלו 15% במהלך 3 חודשים הראשונים, ואז זה יורד ל-10%,
ואם הצטרפתם בדיימונד תקבלו 15% במהלך 6 חודשים הראשונים, ואז זה יורד ל-10%. למה זה מוגבל בזמן? זה מוגבל בזמן מתוך הנחה שהחברה רוצה בעצם לתמוך בכם, לתמוך בנו במפיצים, בתחילת הדרך, בחודשים הראשונים, כדי שנרוויח מספיק כסף בהתחלה, ואז זה יורד לעמלה הנכונה, המדויקת יותר, שזה אותם 10% מהרגל הקטנה. העמלות האלה משולמות פעם בשבוע, כל שבוע מחדש. הרי נקודות ברגל הגדולה מקוזזות בהתאמה, תכף שאני אתן את הדוגמה, אני חושב שכולנו נבין מה זה אומר. אז בואו נתחיל, ניכנס אל תוך הדוגמה. דוגמה איך עובדת עמלת הנפח הקבוצתי. שימו לב, מה שאתם רואים בתוך הריבוע הכחול, זה למעשה העסק שלכם. האדם הראשון שנמצא בסיפור הזה, הוא נמצא בכלל מחוץ לעסק שלכם, והוא האפליין שלכם. מאיפה נולד האפליין שלכם? תקשיבו טוב, זה מאוד פשוט, מישהו צירף אותו. מישהו סיפר לו על זיג'ה, הוא כנראה כמוני, כמוכם, מתלבט, ושאל את עצמו, האם יש לי סיכוי לעשות פה כסף? קיבל החלטה אמיצה, קפץ למים, והתחיל לספר לחברים. בשלב כלשהו, הוא הגיע גם אליכם. הוא ספר לכם על זיג'ה, ואתם בחרתם להצטרף פנימה. הצטרפתם לזיג'ה, זה אתם, הנקודה הירוקה, עכשיו אתם כבר כן בתוך הריבוע שלכם, בתוך העסק שלכם, שימו לב, האפליין שלכם, ומחוץ לעסק שלכם, אתם למעשה חלק מהעסק שלו. יש בזה יתרון עצום, כי אתם משתמשים בו למעשה, זה הפירמידה, אבל הפירמידה הפוכה, כי האפליין שלכם למעשה משרת אתכם, יש לו אינטרס בהצלחה שלכם. תכף תראו איך זה עובד מדהים. הצטרפתם פנימה, עשיתם גם בשכל, והצטרפתם כמובן בדיימונד, ב-1000 נקודות, והנה אתם יוצאים לדרך ומתחילים לספר על זה לחברים שלכם, והחבר הראשון שאתם מצרפים, חברכם משה היקר, אתם מאוד אוהבים אותו, אתם מכירים אותו כבר מאוד מכיתה א', מאוד אכפת לכם ממנו, ואתם מספרים לו, משה תקשיב, מצאתי עסק מדהים, לא רק שיש כאן הרבה מאוד בריאות ואנרגיה וחיות וחיוניות ותשוקה גדולה, יש פה גם אפשרות להרוויח מלא כסף. משה כמובן נושא בתבונה, מצטרף כמוכם, ומשכפל אתכם גם הוא מצטרף בדיימונד ב-1000 נקודות. שימו לב, אחד הדברים המדהימים בתעשייה הזאת זה שהכל משתכפל. כלומר, אם אתם מצטרפים בדיימונד, סביר להניח שגם ברשת שלכם יצטרפו בדיימונד. מיד אחרי משה אתם רצים ומספרים לחברה הבאה של... רותי היקרה, רותי היקרה, כן, אותה אתם מכירים, עוד מכיתה א', ורותי בהתרגשות גדולה, גם היא מצטרפת אליכם, אל העסק שלכם. האפליין שלכם, איש מסור, ממשיך לעבוד, ומצרף מיד מתחתיכם, וגם שימו לב, מתחת לרותי, הוא מצרף את אבי. רותי עוד לא התחילה לעבוד בכלל, היא לא עשתה שום דבר, אבל כשהיא פתחה את הבק אופיס שלה, ביום שאחרי, היא מסתכלת והיא רואה מתחתיה את אבי שהיא בכלל לא מכירה אותו, כי מי שצרף אותו זה האפליין שלך, בכלל יכול להיות שגם אתה בכלל לא מכיר מי זה האבי הזה. אז הנה יש לכם את אבי מתחת לרותי. משה ששומע את הוידאו הזה כמה וכמה פעמים בהתרגשות גדולה, רץ ומספר לחברו דור. דור מצטרף פנימה, כמובן הוא אומר למשה מה זאת אומרת, למה שרק אתה תעשה כסף, גם אני רוצה לעשות כסף. ומשה צירף בן אדם אחד ברגל הימנית. בשלב הבא, משה קולט, תקשיב, אני מצרף בן אדם שני גם ברגל השנייה. כלומר, שימו לב, זה גם נכון מבחינת העיצוב מבנה העסק, אבל זה גם חלק מכללי החברה. על מנת להיות זכאי לעמלות, אתה צריך שיהיה לך לפחות בן אדם אחד בכל רגל. אז כן, גם אתם צירפתם את משה ורותי, שזה אחד בכל רגל, גם משה עושה את אותו דבר, הוא מצרף את דור ואת גל, גם הם אחד בכל רגל שלו. אבל הסיפור נמשך, שום דבר לא נעצר כאן. אתם בשיא המרץ מצרפים את חברתכם ענת לסיפור. אתם שמים אותה מתחת למשה. למה אתם שמים אותה מתחת למשה ולא מתחת לאבי נגיד או רותי? כי אתם קולטים שהאפליין שלכם בעצם מצרף ברגל השמאלית שלכם. אתם אומרים כמו שהוא צרף את אבי, יש סיכוי שהוא יצרף שם עוד אנשים, אז כדאי שאני אשקיע ברגל השנייה, ברגל הימנית שלי, ולכן אתם מצרפים את ענת מתחת למשה. דור שגם הוא עוד לא עשה שום דבר, קם בבוקר ומגלה שמתחתיו יש את ענת.
גם משה שמח במלא בהתרגשות, איזה יופי, עכשיו יש ענת, יש לו דור וענת ברגל הימנית. הפליין שלכם לא עוצר בעצור, הוא ממשיך לעבוד וברגל השמאלית מתחת לאבי כצפוי בשמאל שלכם, הוא מצרף גם את אתי. עכשיו שימו לב, רותי רואה מתחתיה את אבי ואת אתי, ההתרגשות בשיאה וכולם ממשיכים. אתם מצרפים את שולה, שולה אתם מניחים אותה מתחת לענת. כאן אני רוצה רגע להתעכב שנייה עם החוש הומור הלא משעשע שלי, ואני רוצה להגיד לכם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לזכור. טיימינג או תזמון זה הדבר הכי חשוב בעסק הזה. דמיינו לעצמכם שסיפרתם למשה, ענת ושולה באותו יום, הייתה איזה מסיבת חברים, אספה של כל החבר'ה מכיתה א', ישבתם בבית של אחד מהחבר'ה, ואתם סיפרתם להם, תקשיבו, אתמול בדיוק הצטרפתי לאיזושהי חברת שיווק רשתי, זיג'ה, יש להם משהו מצמח המורינגה, וזה משהו מאוד מדהים, והם גם עובדים מאוד באינטרנט, לא צריך לספר לחברים, לא צריך להתקשר לאף אחד, אנשים מתקשרים אליי כדי לבקש להצטרף. ענת ושולה אומרות לעצמך, אומרות לך, תקשיב יקירי, אני צריכה לישון על זה, אני צריכה לחשוב על זה, אני צריכה להתייעץ עם עקרי, צריכה להתייעץ עם בעלי. משה אומר לך, אחי, צרף אותי עכשיו, מה זאת אומרת, מה זה השטויות האלה? משה כשהוא קרא, כשיום יומיים לאחר מכן, כשענת מצטרפת, היא כבר מצטרפת מתחת למשה, משה הרוויח על האומץ לקבל את ההחלטה מהר. דקה אחר כך שולה התקשרה והצטרפה, ענת כבר מרוויחה את שולה מתחתיה ולא להפך. כלומר, למה זה חשוב להבין את זה? כי למעשה לתזמון יש הרבה מאוד כוח, מי מצטרף מתחת למי, זה רב עוצמה, העסק שלכם נבנה גם במהירות שאתם זזים. השלב הבא, משה מצרף עוד שני אנשים. ממש אחד אחרי השני, נורית נכנסה שתי דקות לפני חיים, ולכן משה שם אותה ראשונה, ומתחתיה הוא הניח את חיים, והנה גם גל רואה מתחתיו אנשים שהוא בכלל עדיין לא עשה את הצירוף הראשון שלו. תראו איזה מדהים איך הרשת גדלה ודוערת. האפליין שלכם ממשיך במרץ והוא מצרף מתחת לאתי, הוא מצרף את שי. ועכשיו אתם ממש בשיא האנרגיה, בשיא ההתרגשות, אתם רוצים כבר להמשיך לצרף עוד אנשים, כל הרשת שלכם למעשה בשיא האנרגיה רוצה לצרף אנשים, אבל מה לעשות, הגיע הרגע, והנה עכשיו השעה בוקר בסולט לייק סיטי, נגמר שבוע של זיג'ה ולמעשה נעצר. אל תדאגו, דקה לאחר מכן מתחיל כל החישוב מחדש, החישוב נערך פה פעם בשבוע. מה עושים כשמסתיים שבוע? המערכת למעשה סוכמת כמה אנשים יש ברגל ימין וכמה אנשים יש ברגל שמאל. יצא איכשהו שברגל ימין יש לכם שבעה מצורפים. כל המצורפים בדוגמה הזאת יצטרפו באלף נקודות, כולם יצטרפו בדיימון, אמרנו מה שאתם עושים משתכפל, ולכן ברגל ימין יש לכם 7,000 נקודות. ברגל שמאל לעומת זאת יש לכם ארבעה מצורפים, וזה 1,000 נקודות, וזה 1,000 נקודות כל אחד, וזה 4,000 נקודות. כלומר, ברגל שמאל יש לכם 4,000 נקודות, ברגל ימין יש לכם 7,000 נקודות. שימו לב, אתם זוכרים את הכלל? הכלל קובע, אתם תקבלו 15% מהרגל הקטנה. אז זה 15. כמה זה 15% מ-4,000? 15% מ-4,000 זה $600. קיבלתם מהרגל הקטנה, שימו לב, ה-4,000 יורדים גם מרגל ימין וגם מרגל שמאל, ברגל שמאל זה הפך להיות 0, ברגל ימין זה הפך להיות 3,000. עם ה-3,000 האלה, תראו איזה מתנה מדהימה החברה נותנת, עם ה-3,000 האלה אתם למעשה מתחילים את השבוע הבא, ולכן אתם עושים הצירופים בהתאמה, כל אדם שצירפתם שוב ברגל הקטנה שלכם, הפעם במקרה של הדוגמה הזאת, זה רגל שמאל, אתם בעצם מקבלים עליו מיד עמלה, למה? כי הוא בעצם מתכזז עם העמלות ברגל השנייה. אם הבנתם, תקשיבו מצוין. אם לא הבנתם, אני מזמין אתכם לצפות בחלק הזה של הוידאו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שתתחילו להבין. אבל האמת שהדרך היחידה באמת להבין את העניין הזה זה לראות את הכסף נכנס למערכת, וכשהכסף נכנס לחשבון הבנק שלכם אי אפשר לטעות מאיפה הוא הגיע.
אז בואו נראה על מה דיברנו. אמרנו שיש חמש סוגי עמלות, דיברנו על העמלה הראשונה, עמלת התחלה מהירה, דיברנו עליה, דיברנו על העמלת הזכאות, זוכרים, העמלת התחלה מהירה זה 150 דולר או 250 דולר, בהתאם גם לגובה של האוטושיפ שלכם וגם לדרגה שטרפתם. העמלה הבאה זה עמלת הזכאות, שזה 200 דולר או 400 דולר אם צרפתם שני דיימונדים או אם צרפתם שני גולדים. העמלה טים ווליום קומישן, שהיא כאילו טיפה יותר מורכבת, אבל היא הנס או הקסם של התעשייה הזאת, קסם של התוכנית תגמול של זיג'ה. וכן, יש עוד שתי סוגי עמלות, אני לא הולך להיכנס אליהם עכשיו. כן, עמלה אחת זה הלקוחות חוזרים. כן, מאחר ואנחנו בשוק הישראלי, שזה שוק צעיר בתחילת דרכו, בשלב הזה אנחנו נמנעים מלצרף לקוחות בישראל. אם יש לכם לקוחות בעולם, תצרפו, אבל בישראל כרגע עדיף שלא לצרף. ועמלת מנהיגות, תקשיבו, זה המון כסף, זה סכומי עתק לאנשים שמגיעים לדרגות הגבוהות, אבל לוקח זמן להגיע לשם, ולכן אני מניח שעם הזמן תלמדו יותר לעומק את תוכנית התגמול ותלמדו את עמלות המנהיגות. אני לא אגע בהם, אבל כן, אפשר להגיע דרך העמלות האלה לעשרות ולפעמים אפילו מאות אלפי דולרים בחודש. אז בואו נעבור אל השקף הבא. זוכרים, דיברנו על שלושה תחומים. הראשון דיברנו עליו על נושא תחום הבריאות ואיכות החיים, ושני דיברנו על עצמאות כלכלית, והשלישי דיברנו על התפתחות אישית. אז בואו נלך הלאה למה קשור התפתחות אישית בתוך מה זה בכלל התפתחות אישית? התפתחות אישית בא ואומר, אני כל יום יותר ממה שהייתי אתמול. אני חכם יותר, מבין יותר, יכולתי יותר, עוצמתי יותר, שלם יותר, רגוע יותר, בוטח יותר, מעיז יותר, אוהב יותר, מאושר יותר. זה עולם ההתפתחות האישית. תקשיבו טוב, זיג'ה היא פלטפורמה להתפתחות אישית. כן, אנחנו מדברים על כמה רבדים, אני אעבור איתכם אחד אחד. הרובד הראשון זה שיטת העבודה שלנו. תקשיבו טוב, אנחנו עובדים על גבי רשתות חברתיות. מה זה אומר עובדים על גבי רשתות חברתיות? תקשיבו, כשאני הצטרפתי בפעם הראשונה לשיווק רשתי לפני 14 שנה, מה שאני למדתי מהמורים שלי באותה תקופה, מהאפליינים שלי באותה תקופה, וגם מה שלימדתי אחר כך את הארגונים שאיתם עבדתי, אמרתי להם, תקשיבו, מה שצריך לעשות, תעשו רשימה של 100 אנשים, תתקשרו לאנשים, תציעו להם להיפגש, קחו בחשבון שחלק גדול מהם יגיד לך לא, המעט שיצטרפו אליך, תצטרך ללמד אותם לעשות את אותו הדבר, להתקשר לאנשים, לפנות אליהם. תקשיבו טוב, היום בזיג'ה לא צריך להתקשר לאף אחד, לא צריך לעשות רשימות, לא צריך לפנות לאף אחד, אז איך הדבר הזה עובד? כל השיטה היא לשבת בבית מול המחשב ולעשות את מה שמלמדים אתכם. מה מלמדים אתכם? תקשיבו, החבר'ה האלה שבעצם צירפו אותנו, את הקבוצה הישראלית, מדובר בחבר'ה מרוסיה שיושבים בארצות הברית, יש להם הרבה מאוד ידע וניסיון בתוך התעשייה הזאת, והם בעצם פיתחו איזושהי תוכנת CRM, תוכנת ניהול מידע, שמתיישבת על הרשתות החברתיות, על פייסבוק ואינסטגרם ולינקדין וטוויטר ווואטסאפ, ובעצם מלמדת אותנו איך אנחנו מייצרים לינקים שם, מייצרים לייקים ותגובות ומייצרים רעש בתוך הרשתות החברתיות. הרעש הזה גורם לאנשים לפנות אליכם, אנשים פונים אליכם, אתם בעצם שולחים להם, מתחילים במערכת, אוטומטית, שולחת אליהם אינפורמציה, שולחת להם וידאו ראשון ווידאו שני ווידאו שלישי, ובעצם מספרת להם על מה שאנחנו עושים כאן. חלק מהאנשים סטטיסטית מצטרפים, אנשים נדלקים על העסק הזה כמו שאני נדלקתי, כמו שסביר להניח שגם אתם יושבים ואומרים, בוא נה, יכול להיות שיש פה גם מוצר מצוין וגם הזדמנות לעשות כסף, לשבת בבית על האינטרנט ולהרוויח כסף, זה חלום של כולנו. זיג'ה שונה מכל דבר שהכרתם אי פעם, זה לא כמו כלום, אם יושבת לכם בראש המחשבה זה כמו, זה לא כמו כלום. כן, אני אומר לכם, חייתי את עולם השיווק הרשתי הרבה מאוד שנים, אני לא מכיר חברה שעושה את מה שזיג'ה עושה. אז כן, הכל אוטומטי, טכנולוגי, מה שזה עוד מאפשר לנו זה שאנחנו לא עובדים במגרש המקומי כאן, בשוק הישראלי, בתוך הביצה הקטנה עם כל היתרונות והחסרונות שיש כאן, אלא אנחנו עובדים בשוק העולמי, 2 מיליארד בני אדם מחוברים לרשתות חברתיות, הדבר הזה רק גדל כל הזמן, מיליונים נוספים כל יום, זאת אומרת, הדבר, מדובר פה בפוטנציאל אינסופי של אנשים. כן, שימו לב, זה לא ארוחות חינם. צריך לקבל החלטה, לסטט משהו כמו שעתיים ביום או 3 שעות ביום על האינטרנט, ובעצם להזמין או לייצר מספיק רעש ולעשות מה שמלמדים אתכם, כדי לגרום לאנשים לפנות אליכם.
זה הפלטפורמה לקבוצה שלנו בתוך זיג'ה, יש היחידים כרגע בעולם שיש את הפלטפורמה הזאת, אני יכול להגיד לכם גנדי, שהוא האפליין, מי שצרפה אותי, זו בחורה מדהימה, חברה יקרה בשם ויקטורין, מי שצרפה אותה, זה חבר יקר אחר בשם גנדי, גנדי כבר בעסק הזה כמה חודשים, פחות מחצי שנה, הוא הרים ארגון של למעלה מ-3,000 איש, כולם, שוקר, אינטרנט, רשתות חברתיות. מדהים. אבל זה לא נגמר בזה. זאת אומרת, אנחנו, ברור לנו שאנחנו לא רוצים שתשבו רק בבית ותעבדו על האינטרנט. אז בעצם בנינו או פיתחנו עוד כלים שישרתו אתכם בעניין הזה. בואו נעבור רגע אל הכלי הנוסף. הכלי הנוסף זו סדנה שאני יצרתי, יאיר ברלב, ויצרתי אותה לפני כ-14 שנה. לפני כ-14 שנה, בתחילת דרכי בתעשיית השיווק הרשתי, הסתכלתי וראיתי אנשים שמרוויחים כסף ואנשים שלא מרוויחים כסף. שאלתי את עצמי, איך יכול להיות? מה עושה את ההבדל בין אנשים שמצליחים ומרוויחים לאנשים שלא מצליחים ולא מרוויחים? אנשים שעושים את אותו הדבר. ובעצם יצרתי תהליך אימון רב עוצמה שמאפשר לבני אדם להוציא מעצמם את המנהיגות שבהם. תהליך, אני יכול להגיד לכם דבר אחד, שאני שם עליו את היד. כל הלידרים שנולדו בתעשיית השיווק הרשתי במדינת ישראל, בוא נגיד בשמונה או אפילו בעשר שנים האחרונות, כולם אנשים שעברו את סדנת אפקט הפרפח, חלקם פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, עשר פעמים. אני יכול להגיד לכם, אנשים שעברו את הסדנה הזאת, יצרו פריצות דרך בתוך החיים שלהם, לאו דווקא רק בשיווק רשתי, בהרבה מאוד תחומים. זוגיות, הורות, ביטחון עצמי, מערכות יחסים, הקמה של עוד ארגונים, עסקים אחרים בעולם. תהליך רב עוצמה ומשנה חיים. אז כן, סדנאות אפקט הפרפר היום מתקיימות בתוך זיג'ה, הן לא עולות 2,000 שקלים כמו שעולה בדרך כלל סדנה מהסוג הזה, אלא הן עולות סכום זעיר של בין 200 ל-400 שקלים. למה? כי אנחנו לא מרוויחים כסף מהסדנה הזאת. מה שאנחנו מרוויחים מהסדנה הזאת זה את המוטיבציה שלכם, את המקצוענות שלכם, את האיכות המקצועית שלכם. הסדנה היא גם כלי לצרף אנשים, אתם מזמינים אנשים להגיע לסדנה, לחוות אותה, ודרך זה לחוות את הצוות ואת הקבוצה שאיתה אנחנו עובדים, ועל הסדנה הזאת יש חזון, והחזון הוא אנחנו יוצרים עולם טוב יותר עבורנו ועבור הדורות הבאים, כן, טוב יותר בכל קנה מידה, מערכות יחסים, תקשורת, אהבת אדם, אהבת חינם, העזה, יוזמה, אחריות, אינטגריטי, מחויבות, מקצוענות, מהשורה הראשונה. אז כן, סדנת אפקט הפרפר היא חלק בלתי נפרד היום מכל המנגנון הזה שנקרא זיג'ה. וכמובן יצרנו עבורכם גם כלי נוסף מדהים, זה האקדמיה למנהיגות של זיג'ה. מדובר בבית ספר גבוה למנהיגות חברתית כלכלית, אנחנו מלמדים בני אדם להיות מנהיגי העתיד בכלכלה חברתית. כלומר, זיג'ה היא פלטפורמה, למה אני מתכוון? תחשבו על זה, נניח שלמדתם נהיגה ואתם ממש מומחים בנהיגה. עדיין כדי לנהוג, מה שאתם צריכים זה רכב כדי לנהוג עליו. זיג'ה היא הרכב הזה, היא הפלטפורמה שעליה אנחנו עובדים. אנחנו בעצם מכשירים אתכם גם להנאה של בני אדם לפעולה, גם להפעלה של הקמה של ארגונים בארץ ובעולם, גם להנאה של צוותים, גם להפעלה של מערכות אינטרנטיות, וגם כל התהליך הזה של איך הופכים להיות מנהיג בתוך תעשיית השיווק הרשתי, כן, גם את הבית ספר הזה יש לנו בתוך הפעילות שלנו, בתוך זיג'ה. אז אנחנו עוד רגע מסיימים, אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד משמעותי. אני לפני כמה שנים, אחד המורים הכי משמעותיים שלי בעולם האימון, אני עוסק באימון כבר למעלה מ-20 שנה, גם ביזנס קואוצ'ינג וגם לייף קואוצ'ינג, ואחד המורים המשמעותיים שלי בעולם האימון, זה בחור בשם אנטוני רובינס. אני מניח ששמעתם את השם הזה. ואנטוני רובינס מדבר על מושג שאומר, We design our life by our decision. אנחנו מעצבים את חיינו באמצעות ההחלטות שלנו. אומר טוני רובינס, יש בין 5 ל-10 החלטות שאדם מקבל בחייו, שמעצבות את כל מציאות חייו. וזאת ההחלטה שאני מזמין אתכם לקבל עכשיו. למעשה מדובר בשתי החלטות שמחוברות להן יחד. החלטה הראשונה, להצטרף פנימה. להצטרף פנימה, להפוך להיות חלק מהצוות של זיג'ה, אבל זו רק החלטה הראשונה. ההחלטה השנייה, והיא בעיניי יותר משמעותית, היא להחליט לעשות את זה ברצינות. להחליט להיות חלק מהמנהיגים שמובילים את החברה הזאת לשיאים חדשים, להצלחות חדשות, שמניעים בני אדם להצלחה, לפעולה, שמניעים אתכם להגשים את החיים שלכם ולהוציא מעצמכם את הטוב ביותר שאתם יכולים להיות.
אז תחזרו לאדם שיפנה אתכם לוידאו הזה, ותגידו לו, צרף אותי פנימה. אני כבר אפגוש אתכם באחת ההדרכות הקרובות, האינטרנטית או הפיזית. אני יאיר ברלב, ואני 100% מחויב להצלחה שלכם. תודה ולהתראות. ביי.